בפרק ח', אחרי שקראנו על הכישלון במלחמה בעי ועל עשיית הדין בעכן שמעל בחרם שמפני חטאו נכשל ישראל, אומר השם ליהושע, אל תירא ואל תחת, קח עמך את כל עם המלחמה וקום עלי העי. רק רגע, הכישלון במלחמה היה בגלל שעכן מעל בחרם. עתה הסרנו את החרם, הסרנו את העוון, עכן נהרג, למה שניקח את כל עם המלחמה? הקדוש ברוך הוא מלמד בזה את יהושע שאין סומכין על הנס. בפעם הראשונה כשישראל ניגשו אל העי, הם חיו באופוריה, הנה הניסים איתנו, השם איתנו, אנחנו ננצח. המרגלים אמרו ליהושע, אל תיגע את כל העם לכבוש את העי, נעלה 2,000-3,000 איש ונכבוש את העי. ואנשי העי היכו בהם כ-36 איש. אתה, השם אומר ליהושע, אל תסמוך על הנס. קח עמך את כל אנשי המלחמה, תתכנן את הקרב. ליהושע, בטקטיקה נפלאה, במקום האופוריה שאחזה בעם ישראל בקרב הראשון, יהושע מעניק את האופוריה הזו לאנשי העי. הוא נותן להם את הרגשת הניצחון. הוא מראה כאילו הוא ניגף שוב בפני אנשי העי, ואז החיילים המוחבאים שלו שורפים את העי ומכים בהם ומזנבים באנשי העי פנים ואחור. ללמדנו, כשהעם צריך להיענש, אז מסבב את ההשגחה העליונה את הטעויות של ההנהגה במלחמה. אכן חטא, השם סיבב שישראל לא ילחמו נכון, שהם יהיו שרויים באופוריה. תמיד העניין המוסרי, העניין הרוחני והעניין המדיני-ביטחוני קשורים באחוזים זה בזה.